החל מהבוקר הייתי באינטראקציות עם עובדים של החברה Passport to Go, שמתמחה בהנפקת דרכון פורטוגלי. התחלתי עם שני. שני נמצאת בצוות של, איך נקרא לזה, שירות לקוחות, שהוא לא נמצא בתוך המשרדים. אגב, לחברה יש קרוב ל-150 עובדים מגובשים, חבל על הזמן. הגעתי לחברה, שני סידרה לי פגישה עם המנכ״ל מיידית, בעקבות כל מיני נושאים שאני רוצה לדבר איתו. ואז הוא העביר אותי לנינה. נינה היא אישה מדהימה, יודעת את החומר, עושה הכל במקצועיות, דאגה לי גם לקפה טעים וגם לסוכריות. אוי, זה נורא, הסוכריות האלה, זה לא יודע איך יוצאים מזה, אני ממש, אני משתדל לא לגעת יותר. אני חושב שחיסלתי איזה 10-20. המים, יש להם טעם של השמפניה של הטבע, זה תמיד ככה למים צריך לקרוא. וכבר נינה הכינה את כל הטופסולוגיה, שלחה את זה למייל שלי, ואני בעצם ברגע שמעביר את התשלום הראשון, יש להם פה עיקרון של פעימות תשלום, אזי בסוף התהליך, סך הכל התשלום להנפקת הדרכון, גם לוקח עד לשנה וחצי, והסך כולל מע"מ הוא 10,900, אבל זה בפעימות. חס וחלילה, ובאחת מהפעימות לא ניתן להמשיך את התהליך, כל הכסף חוזר אלינו, לאלה שרצו בדרכון. עכשיו, הדרכון הזה הוא תחת החוק של פורטוגל, ניתן לאנשים שהיו במה שנקרא אזור הבלקן ועוד, שהם היו, מה משותף לכולם לארצות האלה? אליהן הגיעה התפוצה של היהודים לאחר הבריחה. מגורשי ספרד, בדיוק. ספרד 1492 ומגורשי פורטוגל 1496. יפה, אז למה, מה יצא לפורטוגל מזה שהיא החליטה לעשות את זה, לתת דרכון אירופאי לכל כך הרבה? סרט ביוטיוב של שרת המשפטים הפורטוגלית כשהיא מציגה את החוק לפרלמנט ב-2015, ושם בפאתוס גדול מאוד היא מספרת מדוע ממשלת פורטוגל החליטה על הצעד היוצא דופן. את יכולה אבל במשפט רק להגיד? לא, לא רוצה לקחת, לא? לא רוצה לקחת כרגע אחריות לדברים, בסדר. יש בהם קצת פוליטיקה, בסדר, שלנו כמובן, בסדר. קצת, אבל לא משנה, אני מבחינתי יודע שברגע שיש לי את הדרכון הזה, ודרך אגב אני ממליץ לכולם להחתים אותו, לעשות את ההנפקה בשגרירות פורטוגלית בארץ אחרת ולא בישראל, זו המלצתי, כיוון שאם אתה עושה בישראל, רואים שזה הונפק בישראל, ואז אם אתה נמצא במטוס חס וחלילה של מחבלים, הם מיד מסווגים אותך כישראלי. אבל... כן, יש לך את המייל. ואני מנצל את הזמן שנינה עובדת, אז אני צוחק, אבל אני אומר דברים ברצינות. נינה ממשיכה להיות האדם כמו שני, שמקבלים ביקורת... לקוח סמוי ציון 10/10, וישר כוח, כל הכבוד. אגב, גם נינה היא עורכת דין, שזה נפלא. זאת אומרת שכאשר היא מציגה לי את הדברים, אז אני יודע שהיא עושה אותם בדייקנות, שהיא רואה, עורך דין הרי צריך להסתכל על שתי הכיסאות. צריך להיות ישר, הגון. והוא צריך להסתכל על שתי הכיסאות, גם על הכיסא שהוא יושב, שהוא מייצג את מי שהוא מייצג, וגם על הכיסא של הלקוח. ונינה, המון תודות. המון תודה לך. אני מאוד אשמח לבוא לגיבושון שיקוים על ידי החברה. אני אתן לכם הרצאות, חבל על הזמן, שלא תשיגו כמותם. ואיזה נושאים? יש שני נושאים עקריים. הנושא שאני מפיץ אותו, מה שנקרא, זו הדת שלי, זה התנדבות ותרומה לקהילה בליווי קסמים. אני עושה קסמים במהלך ההרצאה. והנושא השני, שעולה 2,000 שקל לקבוצה, אני אתן לכם אותו חינם, זה העצמת האינטליגנציה הרגשית לגברים בלבד, אבל זה רק לגברים, אז אני אחליף את הנושא לנושא אחר,
שהוא לכל העולם, אני המצאתי את השיטה, זה הסרת כל מחשבה תורדנית. באמצעות... לא, תורדני זה שבן אדם יש לו נגיד עסק לנעליים, הוא מוטרד שהוא יבוא מחר לעסק ותהיה לו פשיטת מס הכנסה, הוא מוטרד שיהיה לו תחרות, הוא מוטרד שלקוחות לא יבואו, שכיר מוטרד שהוא יבוא לעבודה וחס וחלילה יקבל מכתב פיטורין, או שהוא מוטרד מזה שאולי הבוס שלו ייחס עליו. אז אין אדם שאין לו מחשבה תורדנית. עכשיו השיטה שלי, אני מלמד את הכלים. הכלים, בעצם הסיפור של הדמיון המודרך, הסיפור עצמו, הדמיון המודרך, אין לי זכויות יוצרים על השיטה, אבל על הסיפור עצמו, זה בעצם זכויות היוצרים שלי. ובעזרת הסיפור הזה שאני מסביר לכולם מה לעשות, אז בעצם לכל אחד יש כלים להסיר את כל מחשבה תורדנית שישנה. יש אנשים למשל שהולכים לפריז, והם רוצים מאוד מאוד לעלות למגדל אייפל ויש להם פוביה. אז הם יכולים להסיר את הפוביה מהפחד, ואים. ויש אחד אחר שהולך, יש לו כסף ללא ספור, אבל כשהוא לוקח את הספינה הכי הכי גדולה בעולם לטיול סביב העולם, הוא מפחד להיות מקלסטרופוביה. גם בזה אני מטפל. כולל גמילה מאישון, כולל גמילה בדיאטה, מאוכל, וכולל גמילה מאוכל, אבל לא מסמים קשים. טוב, אז סיפרתי לכם וגם שיווקתי את עצמי, אבל אני נתתי לך פה, הכדור אצלכם, להזמין אותי ליום גיבושון, ואם המנכ״ל עדיין לא חשב על זה, נתנו לו רעיון, ואני מאוד מקווה שאת יום הגיבוש הוא יעשה בקפריסין, כך שהוא ישלם גם על הכרטיס טיסה. זוגי, יישר כוח.